לפני, אולי מפנים בסוף השנה. אחד לפני פסח, אחר כך אחרי פסח ובסוף השנה, אוקיי? שבארבע ידיים וזהו, שזה לגוון את זה, אוקיי? עכשיו, היום, זה מין כזה קונצרט שזה החלטתי לעשות אתיודים. אז יש אתיודים יותר קלים, לרבות יותר כמובן, קלות שמי שמתחיל, יש שזה כבר תשמעו יותר מתקדמים, בסדר. עכשיו, אני לכולכם מאחלת הצלחה, אני אגיד אצל כל אחד, יהיו אולי קצת שינויים, הסדר היצירות. אז אני אגיד לכל ילד בדיוק את הסדר, מה שאנחנו החלטנו אולי היום שינינו את זה, וזה הודפס, לא בדיוק ככה. אוקיי? טוב. אני אנסה לכם גם עם הישיבה. יכול להיות שיש לו השגיה. לשמור על שקט, שוב, אם מישהו רוצה לצאת או משהו כזה, רק בהפסקות שילד, איזשהו ילד גמר לנגן, אפשר לצאת, לא לשכוח. ואנחנו מתחילים משני קטעים, מחוברת של תומפסון, שיבצע לנו עידן טורצקי. בבקשה. זה Thank you.
רואים אחר כך בפייסבוק, בכל... זה שלו. לי אף פעם לא קרה. זה שלה. טוב, בוא נסגור עכשיו את זה. אולי נסגור את זה. זה שלו. זה שלו. זה שלו. פירות. פירות. שני קטעים. אחד. לא, אנג'נה, זה רעש פה. זה מפריע. יאללה, היא עכשיו הייתה. זה צפות שם בחוץ. לא, איש. שתה. רגע, אני מבקשת לא לדבר או לצאת. צ'רני, מסע במדבר, זה בצורת איטיות, ולקופה טיול בפארק. Thank you.
עכשיו ילדה אחת תנגן וכבר תורך לפי התוכנית. בואו, נועה. נועה. נועה, סורי. שלושה קטעים. זה איציות רחוב שואל. את מתחילה בלוברסקי. עכשיו נזכרתי. לוברסקי, נכון. אחר כך איציות ואחר כך מנגינה אירית. זה דבלין טאון. בבקשה, נועה.
האיציות מאת לרואן, גם מלחין סטריבוק, שגם יש את האודי, הרבה איציונים יש לו, אז זה גלי ים. ואחר כך בטובן עושה מתוך רונדו בסול מז'ור, ומנגנת לים, לינצ'ו בוא הנה, ותנסיף לי חברה, אני לא אשמה. עכשיו, אולי קצת, כי זה פסנתר, לא מוכרת אותי בכלל. אחר כך איציות מושקובסקי, שזה אופוס 91, מספר 7, זה לא אומר לאף אחד שום דבר חוץ מהלילת שלי, הפסנתרנית. ויצירה האחרונה זה סונטה אופוס 14, מספר 1, של בטהובן, במי מז'ור, פרק שני ושלישי, הוא ניגן בתחילת השנה, פרק ראשון. אז תומת ויעדי. נכון. נכון, סוף שנה שעברה. אמרתי, סוף שנה, טוב, שכחתי את השעברה. מילה, סורי. או שאת לומדת אפרופו בכפר הירוק, במקמת מוזיקה. אז תומת, בבקשה. תומת ויעדי. Thank you.
Thank you.